מחלת הסוכרת מוגדרת כמגפה עולמית, ישנה עלייה מתמדת בהיראות ומורכבות בטיפול. העשור האחרון מתאפיין בהתפתחות מהירה של טכנולוגיות מתקדמות ומגוון רב של תרופות חדשות לטיפול במחלה. מנגד, קיים מחסור בצוותים רפואיים מקצועיים וזמני המתנה ממושכים למומחים בתחום. לפני 5 שנים הוכשרו לראשונה במדינת ישראל אחיות אקדמאיות מומחיות לסוכרת. ניתן כבר היום לומר שמדובר במהפכה בכל הנוגע להתערבות של אחות מומחית בגישה הטיפולית במחלה. הן קידמו את איכות הטיפול, שיפרו את הנגישות והזמינות בקהילה ובמסגרות האשפוז. בסרטון הבא תוכלו לקבל הסבר על תפקידן של האחיות המומחיות בסוכרת ולהבין כיצד הן משפיעות על חיי המטופלים ועל צוותי הרפואה. אנחנו מסתכלים לרוב על מרפאות הסוכרת בה אנחנו נמצאים, ואני מנהל מרפאת סוכרת, ואני יכול להגיד לכם שמבחינתי העובדה שיש לי אחיות משנה בצורה דרמטית את יכולתי לטפל במטופל. כיוון שבמציאות הישראלית רופא הרבה פעמים רואה מטופל 5 דקות, 7 דקות, אחות יכולה לעשות שינוי דרמטי גם בטיפול במטופל, גם בכל הנושא של הקשר הנפשי, להסביר לו את הדברים, לחשוב איתו על הדברים, וגם על כל הנושא של המשך המעקב. אנחנו בעצם קוראים לזה מחנך לסוכרת. זאת אומרת, מישהו או מישהי שלא רק יודעים הרבה מאוד בתחום, אלא גם יכולים ליישם את זה. עבודת צוות היא העבודה הטובה ביותר. צוות מתחיל מרופא ואחות. זה אחות שהיא בעלת ניסיון מאוד רב כאחות בכלל. היא למדה מבחינה רפואית קלינית ברמה מאוד גבוהה, כל מה שקשור למחלה, לסיבוכים, כל מגוון התרופות, מנגנוני הפעולה, טכנולוגיות בהזרקה, בניטור סוכר, טכנולוגיות משולבות, ומעבר לכך, היא למדה גם כל מה שקשור למחלות הנלוות לסוכרת. ההכשרה שלה כוללת גם אפשרות לקבל סמכויות והרשאות שנגזרו מסמכויות של רופא, בכל מה שקשור לשינוי בטיפול תרופתי קיים, ייעוץ לרופא משפחה. את האחות המומחית היום משלבים במרפאות שנקראות גרופ פרקטיס, אצל רופא משפחה שיש להם תחלואה מאוד גדולה של סוכרת שהיא לא מאוזנת. מושיבים את האחות הזאת כחלק מהצוות עם הרופא המשפחה, והיא בעצם מהידע שלה והניסיון שלה יכולה לייעץ לרופא על טיפולים שונים שיכולים להתאים למטופל. אני מרגישה ותמיד הרגשתי שהאחות סוכרת היא בעצם התפקיד שלה, בהרגשה שלי זה לתווך בין המחלה הזאת לבין החיים שלי האמיתיים. אני יכולה להגיד שהיה לי מאוד מאוד קשה לקבל את העובדה שזה לתמיד, שזה משהו שאני אצטרך להתמודד איתו מעכשיו ולנצח. לאחות יש את היכולת גם מהידע הקליני וגם מהיכולת של לנתב את המטופל לבחירת הטיפול שתתאים עבורו, תוך כדי שיחה ושימוש בכלים של הרעיון המוטיבציוני, כדי באמת למקד את הבעיה שאיתה המטופל מתמודד, וזה מה שבעצם משפיע לו גם על החוסר איזון בסוכרת. מה עוד שהיתרון לאחות מומחית קלינית בסוכרת, יש לה אפשרות לעשות מפגש טיפולי בין חצי שעה לשעה. במשך חצי שעה עד שעה להקשיב לו, להכיל אותו, לכוון אותו וללוות אותו בשלבים, לפעמים בצעדים מאוד איטיים, עד שאנחנו משיגים את היעדים ואת המטרה שהמטופל הציב לעצמו. העמותה הוקמה על ידי צוות של אחיות מומחיות לסוכרת. המטרה שלה היא באמת להרחיב יותר את הידע ואת הכלים, את המיומנות, בקרב כלל האחיות, לאו דווקא של המומחיות. אנחנו בעצם אמורות להיות המנטוריות של אותן אחיות שמטפלות בחולי הסוכרת, כי לא כל חולי הסוכרת מגיעים למומחיות, ואנחנו רוצים כבר במפגש הראשוני, עם האחות הראשונית או אחות שעברה איזושהי הכשרה בסיסית בסוכרת, יהיה לה את היכולת ואת הכלים להוביל את המטופלים האלה לטיפול איכותי יותר ולהיות מאוזנים טוב יותר. החזון שלנו בעמותה הוא לקדם באמת את הרמה מבחינה רפואית, קלינית וסיעודית בהובלה ותמיכה של חולי סוכרת במדינת ישראל, למען חיים איכותיים טובים יותר.